בסייעתא דשמיא אנחנו נמצאים בתאריך מאוד מאוד חשוב היום. תאריך של היום, בלילה, אנחנו נכנסים לזין באדר, שזה הילולת משה רבנו עליו השלום, פטירתו של משה רבנו עליו השלום. עכשיו אנחנו עם כל בית ישראל נמצאים בו, אוטוטו אנחנו נכנסים, תאריך נפלא, שזה ההילולה של משה רבנו. כידוע שנעלמה קברו של משה רבנו. שאלמלא היה קברו של משה רבנו, היו עם ישראל הולכים לקברו, מתפללים, והייתה בטל כל הגלות, והיו עם ישראל נגלים. במילים אחרות, אנחנו רואים פה מהי כוחה של תפילה. בשבת הזה, כל עם ישראל יקראו פרשת תרומה. התלית על כולנה, זה פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך המלאק, עזרת השם יתברך, תכף נראה גם בדבר הזה שזכור בסייעתא דשמיא. מה שהשבוע התפרסם, שביום שני עשו תפילה גדולה בקברו של אור החיים הקדוש, כמו בשואה, היו הרבה צדיקים התפללו בלילה בחצות, התפילה הזאת תחזור עם הרבה צדיקים ביום ראשון בצהריים, בערך בסביבות השעה 2, כל מי שיכול להגיע, יש שם הרבה אנשים מיוחדים, עשו שם תפילות נפלאות. בשבוע הבא, אז בדיוק בזמן הזה, זה כבר יהיה קריאת המגילה, אז לא נוכל מהשיעור, לא נוכל להיות כאן בשיעור הזה, בלי נדר נשתדל לעלות לשידור בכל אופן. אז לא נוכל לדבר גם לנושא של פורים. עכשיו, הזמן הזה זה זמן מאוד חשוב. זה זמן שהשמידו את המן. אבל לפני שהשמידו אותו, הוא התשתולל. יש לנו פה שבועיים שצריך הרבה להתפלל. יש הרבה גדולים שמדברים על כל מיני דברים שהולכים להתרחש. וצריכים להתפלל עכשיו שכל הדינים, כל הדברים רעים, הכל יתמתק. ואני היום רוצה להוכיח לכם כמה התפילה בסייעתא דשמיא היא פועלת דברים נפלאים שאי אפשר להבין אותם. אז ככה, כמו שאמרנו, עוד נקודה שצריך להגיד, הלילה זה לילה מאוד גדולה. זין באדר, לצדיקים הלילה הזה ערים. לכל הפחות חצי מהלילה, יש נוסעים עד מירון, ממש מאות, אלפים, לא יודע כמה, אבל נוסעים עד מירון. הם גומרים שם אדררבה, אדרזותא, עושים תפילות. זה יום גדול, רואים הרבה ישועות. אבל, יפה, אם אי אפשר להגיע למירון, סגרו אתמול. אי אפשר להגיע, כל אחד שישתדל לקרוא הלילה, בדיעבד מחר אדרזותא או אדררבה. מפועל הרבה. כל אישה תקרא תהילים. אגב, רבי דצדקה, מנהיג הדור, שהיה בדור שעבר, מי שזוכר אותו, אנחנו קצת היינו בישיבה שלו, היה בן אחותו, אשתו, אמא שלו, סליחה, היא הייתה בת אחות בן איש חי. בן איש חי הייתה לו אחות שהייתה נשואה לרב יהודה סומך, אחות של הבן איש חי. אחות הזו הביאה בת גדולה וצדקת, שהיא זכתה לראות את הבן איש חי, וזכתה לשמוע את ההלכות של הבן איש חי מפיו. היא הייתה מתפללת פה בבית הארון ועוד כמה מקומות, וכשהיו אומרים הלכות בשם הבן איש חי, הייתה מתקנת אותם. זאת לא, זוכרת מפי הבן איש חי שכך וכך אמר. היא הייתה אמו של הרב יהודה צדקה. תבינו איזה דרגה היה לה, שהם באו לארץ לביקור הצדיקים, רצו לחזור לבגדד, היא לא הסכימה, אמרה היא מוכנה להישאר פה. הלכו לבית הדין, ידוע, איש יכול לקפות על אשתו, לא לחזור לחול, אישה. והבית דין פסק לבעלה שישמע מה שהיא אומרת. הגיעו למסקנה שהיא תסכים לחזור לחוץ לארץ על מנת שהם יחזרו לפה, שבינתיים יכתוב לה ספר תורה על שמה לזכות. שרבי יהודה הילד, הוא לא קם לתפילה בנץ, שלחה מניין עד מירון, דבר לפני איזה 80 שנה, בתנאים של פעם, שהתפללו עליו שיקום לתפילה בנץ. ועשתה ספר תורה רק בשביל הבן שלה,
שיהיה תלמיד חכם. יש אחד עושה, מישהו נפטר, עושים לו ספר תורה. פוך. שהבן שלה יהיה תלמיד חכם. איזו אישה גדולה. היא הייתה קמה כל הלילה אחרי חצות, שעה, שעתיים, קורא את תיקוני הזוהר. אמא של הבן, של אבי יהודה צדקה. קורא זוהר, תיקוני הזוהר. יש הרבה אומרים, מה אישה? ודאי אישה, קודם כל ודאי תטפל בבית, תעזור בחינוך, ודאי. אבל כוח של אישה בתפילה זה אין כמו בעולם. רבן ישראל דן ברב פעלים שאישה לא תעשה תיקון חצות. מורנו ורבנו רבנו ודאי עושה, מביא את כף החיים, שאישה יכולה לעשות תיקון חצות, זה דבר גדול. מה זה תיקון חצות? זה מזמורי תהילים. אם כבר עתרה בלילה, למה לא תגידי מזמורי תהילים? זה דבר גדול מאוד, שאישה קורא תהילים. אז כבר עתרה, מבשלת, תפסיקי כמה דקות, תקריא את המזמורים. זה דבר גדול, כף החיים כותב על זה דברים גדולים. מרן פסק את זה רבנו ודאי יוסף, שאין שום בעיה שאישה תקרא תיקון חצות. זוהר, איפה שמענו זוהר לנשים? הנה כאן, מעשה הזה, כך מסופר הרבה נשות גדול לישראל, שיהיו קוראות קצת זוהר. קוראות, הנה, אמא של מרן הבן, הבנו יהודה צדקה, ראש הישיבה, הייתה עושה תיקוני הזוהר. למה תיקוני הזוהר? תיקוני הזוהר זה במלכות. אישה היא במלכות. יש לה כוח. אגב, תיקוני הזוהר נכתב לדור האחרון. ובתיקוני הזוהר יש את כל התיקונים של הדור האחרון. מי שקורא תיקוני הזוהר עושה תיקון גדול לנשמתו. לכן קוראים את זה מתי? באלול. זה עושה תיקון מאוד גדול. שבוע זכיתי לשמוע יהודי שלא הכירו אותו אנשים, אבל הוא היה מוות קליני. הוא קיבל השגות גדולות מאוד משמיים. הוא קם פעם, ראיתי אותו פה בכניסה עומד, אנשים לא הכירו אותו. הוא אמר, היה רואה דברים. מבקשים ממנו ברכה, היה אומר לך לפלוני, זה יש לו כוח גדול בשמיים, הברכות שלו מתקיימות. אחד הפעמים, הוא אמר עצה, אמר מי שרוצה מתנה משמיים, אני אתן לו מתנה. תעשה את זה, תרוויח. אומר פעם בשבוע, כל אישה או איש, הדליקו איזה נר קטן, לאילו נשמת כל הנשמות הארטילאות, יש הרבה נשמות בשוטטות באוויר, שאין להם מנוחה. בצער גדול, יש הרבה נשמות שלא הגיעו למנוחה. יש הרבה נשמות שסובלות. הוא אומר, אם הייתם רואים, כך הוא אמר, אם הייתם רואים כמה נשמות עבודות יש באוויר השמיים, לא הייתם יכולים להאמין מה שהייתם רואים. מי שעושה להם טובה, אומר, הוא לא מבין מה הוא מקבל. מי שמדליק להם נר, אתה אומר, ממילא קדיש, יש הרבה שאומרים. תגיד, אני אומר לכל אלה שאין מי שיגיד, כל אלה שלא הגיעו לתיקונם, כל אלה שסובלים, יש הרבה אנשים שסובלים אחרי פטירתם. הוא אומר, תדע לך, אתם לא מבינים איזה ישועות אפשר לקבל. אדם לומד, אומר לי, הנה שמתה, מה חוכמה שאתה אומר שמת צדיק, צדקת, שהם הגיעו למרומים. אין לך חסד של אמת גדול מזה. זה הוא אמר ליהודי שאמר לו, אתה רוצה ניסים? תקפיד על הדבר הזה. אני בערב, ערב ראש השנה, שהמצב היה לא פשוט, שאלתי אדם גדול, בעל ראייה, מה אפשר לעשות כדי לעבור את להעביר את הדין? אמר לי, יש הרבה חיילים שנפטרו, ואין מי שיגיד עליהם קדיש. נפטרו צעירים, גיל 17, 18, 19, 20. אלה נקראים שמתו על קידוש השם. תפילה שלהם מאוד חזקה, שהדליק להם אדם נר. יגיד שזכותם, יש להם זכות גדולה בשמיים. לא אמרתי לכם בזמנו, רב שלמה זלמן אוירבך, רצו בחורים מכל תורה לנסוע עד מירון. פחד מביטות תורה, אמר להם, יש פה הר הרצל, חרצל. בהר הזה, על יד זה יש קברות, זה קרוב ל-10,000, לא יודע כמה חיילים שם. אמר לתלמידים, תכנסו לשם, תקראו תהילים. תקראו תהילים אלה, כל אלה מתו על קידוש השם. אתה יודע איזה כוח יש להם? תמיד חשבתי על זה. אנשים לא חושבים על הדבר הזה. לא אמרתי שאדם מתגייס לצבא. אבל, אתה יודע איזה כוח יש לאנשים האלה? תחשוב, הורים עשרות שנים שקולים, איזה צער. יש קרוב שלי היה טייס, והוא נפל מסכן, תעטבה במים. אני זוכר את הלוויה שלו, לפני 40 שנה, השאיר שתי תינוקות קטנים, ממש. והיה בן יחיד לדוד שלי, אין לו בנות, היה בן יחיד. עד היום אבא שלו לא התנחם מהפטירת הבן שלו. ישיר היום הם גדלו כבר גדולות, גיל איזה 40 ומשהו, אבל יתומות מגיל קטן. אני זוכר, בחור צעיר היה. אתה יודע מה זה, כמה צער יש לאנשים האלה. כמה אנחנו צריכים רחמי שמיים, כמה אנחנו צריכים. לכן גם אישה שקורא תהילים, ודאי גם קורא זוהר קצת, פרט תיקוני הזוהר. ודאי שתדעו שהדברים האלה עושים פעולה מאוד מאוד גדולה בשמיים.
עוד נקודה שמאוד חשובה זה הנושא של הצערנו עם הנגיף, שיש הרבה אנשים שלא מרגישים טוב לצערנו, צריך לזעוק. אני רוצה להגיד לכם פרק תהילים שאדם אומר, אני השבוע נוכחתי כמה, אני אספר לכם עכשיו דברים שלא שמעתם, זה היה איתי, נראיתי את זה השבוע, לא שמעתם אוזן, מה הכוח של פרק תהילים שאתה עושה ליהודי, אפשר לחיות מתים עם פרק תהילים. אבל גם חשוב מבחינה גשמית, שבו התקשרו אל אנשים שהם ממש חולים, יש מה שנקרא ליפוזומיל, שזה משקה ויטמין C, מוכרים אצלו בכל בתי הטבע. אם אדם ייקח מהדבר הזה, אם אדם חולה, השבוע ניסינו את זה על אנשים שהיו במצב לא פשוט, ולקחת איזה, במקום 2000 מיליגרם, לקחת איזה 6000 מיליגרם, מהויטמין C, גם עם אבץ וויטמין D, לדעת שהרופאים לא מפרסמים את זה, אבל ויטמין D, מי שלוקח לכל 10 קילו טיפה בגוף, מונע את כל המחלות כמעט בעולם. למה הם לא אומרים את זה? כדי שאנשים יקנו תרופות ויהיו חולים בשביל שהתעשייה שלהם תצניח. אבל אני אומר לכם את זה בבירור, מה שאני אומר לכם. אני חייב לפרסם, דיברתי השבוע עם יהודי שמכיר את כל הדברים האלה, לא רוצה לפרסם את השם שלו. זה מה שאני אומר לכם, שמולך אצל כל הגדולים, רק לא רוצים לפרסם. דבר שני, יש הרבה אנשים שנהיה להם קרישי דם. חשוב לקחת כל יום, אלה שיש להם כאבים חזקים ברגליים בגלל הנגיף, 4 כדורי קרקום ו-4 אומגה 3. זה מסדר את הכל. ואז ככה, אדם לא צריך שום דבר, יהיה בריא. חשוב, זה רק דבר אגב שאני רוצה להגיד, שפשוט ראיתי השבוע אנשים ממש מצב קשה, וברוך השם דאגנו שיקנו להם, רצינו אפילו להביא להם רופא, וברוך השם יומיים 3 קמו על הרגליים, הבריאו, ברוך השם לא צריכים לא בתי חולים, ולא את הדברים האלה. אבל לענייננו, יש לנו פה כמה דברים בוערים מאוד. א', שבוע הבא, זה פורים. הבינו פורים? זה שבירת כל הקווים. אדם מקבל הכי פשוט בעולם, מקבל כוח כמו כהן גדול. כל אחד מקבל את הכוח הכי חזק, כל אחד מקבל אטומים ביד. כל אישה, כל איש, יכולים להפוך את העולם. אם אדם היה יודע מהו הכוח של פורים, הוא לא היה יושן מעכשיו עד פורים. אם אדם יודע מה הולך להגיע לעולם, איזה כוח עצום, כל איש וכל אישה. לדעת כוח התפילה, אפשר לשדד כל מערכות הטבע. בפרט, רבותיי, יש לי כמה מרגליות לתת לכם, בפרט נושא של בן אדם לחברו. שום תפילה ושום מעשה טוב לא יעמוד ממול ויתור. ויתור יותר אפילו מפורים, יותר מהנעילה. אפשר להגיע לקבל את כל מה שאדם רוצה בעולם. כל אישה שמכבד את בעלה, כל מה שהם זכה אותנו, גם אנחנו נהיה בקטגוריה הזו. וזה מציל מהכל, אפשר לעבור את כל הנגיפים, כל הזריקות, הכל, לא יעזור שום זריקה בעולם רבותיי, תשמעו טוב, אם אדם פוגע ביהודי. שום זריקה לא יועילו, שום תרופה אין בעולם למי שמדבר לשון הרע. מי שידבר בבית הכנסת, הכל פתוח, את כל העבירות הוא יעשה, יעבור על קריטות ומיטות בדין, יעזור לו זריקה? איפה הקדוש ברוך הוא? אין דין ואין דיין, הזריקות מצילות, אין את הקדוש ברוך הוא פתאום, יש רק זריקות. רבותיי, צריך תשובה. כשאדם לוקח תרופה, כתוב בהלכה, יגיד שעסק זה לילית לרפואה. אין סתם, צריך סייעתא דשמיא רבותיי. אני לא מדבר מה לקחת, כן לקחת. אנשים נהיו משוגעים, חושבים זה יציל אותנו. אלה אלוהיך ישראל, רבותיי צריך תשובה, צריך בן אדם לחברו. רואים עד עכשיו לא ניגענו מפסח שעבר, שכולנו ציפינו שניגאל. אני בערב פסח זכיתי, אני לא אדם שחולם חלומות, זכיתי לראות, ממש משמיים הראו לי, בדיוק הייתי במקובלים, זכיתי, נרדמתי וראיתי איך משיח נכנס, איך שיבת המקובלים להשלום. כמו שהרב שרבי בזמנו אמר, מהחצר הזה יצא המשיח. וממש ראיתי זה, איך שזה ממש מתגשם. הייתי דברים נפלאים. איפה המשיח? בן אדם לחברו, רבותיי. דיבורים בית הכנסת. אני הייתי אצל הצדיק הנסתר, זה שיש לו כוח גדול, רבי עמוס. ואז הרבה, ברוך השם, קמו שם במרכז הארץ אנשים מלפיד וחביריו שאף פעם לא טיפלו בידיים שלהם. אמר לי הרב, אתה יש לך את הקומץ, זה לימוד התורה, הם יש להם 10,000 כיכר זהב, זה אמן ואתם מרדכי. אם אתם תלמדו בלי דיבורים בית מדרש, אף אחד לא יצליח עליך כלום בעולם, כל דבר שתרצו תקבלו. וככה עשינו. מי לא הגיע? ראש העיר, מהנדסים,
משטרות, עצרו את כל המשטרה של העיר לבוא. וכולם נפלו רבותיי אחד אחד, כמו, איך אומרים בפרסית, תיקה תיקה, וכולם ברחו, כולל ראש העיר ברח. והתקשר, אמר לי, תשמע, לא אני אתקרב אליך, לא אתה תתקרב אליי. פחד, פחד מוות. מה קרה? לא לדבר בבתי כנסיות. אדם חושב, ייקח 1,000 זריקות, ינצל, יהיה בריא. מי שחושב שיזרוק אנשים בבתי כנסת, התחיל לבזות אנשים, עשית, מה זה דברים האלה רבותיי? זה בדיוק המלך, זה מכות תמחה את זכר המלך. שנאת חינם, מחלוקות, דיבורים, מי אתה, מה הרב הוא אמר, מה אכפת לכם, מה הרב אמר? תכבד את כולם, תאהב את כולם. לא לכנס לקטנות רבותיי. נכנסו אנשים רבותיי למקומות נמוכים, קומות נמוכים. שכחנו ששום דבר לא יעזור לנו. אם לא נחזור בתשובה, אם לא נושא של בן אדם לחברו, זה יציל אותנו. אם ניקח חיסון, ניקח חיסון, זה יציל אותנו. אין בורא עולם, רבותיי. צריך לחזור בתשובה שמה. אישה תלך עם אייפון, יעזור לה זריקה. אדם עושה קריטות, יעזור לו זריקה. תחזרי בתשובה, איזה אורך הצעית יש לך, איזה גרביים את הולכת, איזה תחפושות את נותנת לילדים שלך. מי שמחפש הילד שלו לבן או לבת, עובר על איסור לא ילבש. ספרדים, איסור לא ילבש. מי שפוגע ביהודי בפורים, צוחק על עדות, זה יותר חמור מ1,000 קורונה. אנשים לא מבינים מה זה פורים. זה יום הכי גדול בשנה, מביא את הישועות הכי גדולות, לשונאי ישראל את האסונות הכי גדולות. אנשים איבדו את העולם הבא שלהם. אין להם ילדים, מחלות, הכל מפורים. פגעו באנשים, עשו דברים נוראים. תתכנס, אתה תתכנס. אתה קיבלת, אתה לא, אתה בחור צעיר, לא, תתכנס הישיבה. תתכנס הכל, נשומע אנשים. הייתי שבוע סנדק בזה מקום, ראש כולל אומר, אין אף אחד לא יכנס אצלי, מי שעשה, אז תגיד לי, מה הרבנים אמרו, רצוי וראוי למבוגרים, מי שיש לו סיכון, מה, אתה אומר לאברכים צעירים, אתה תכנס הכל, איפה אלך, איפה אלך? מה אתה זורק אנשים מכולל, בתי כנסת? זה מצער רע, לא רוצה, הוא לא רוצה חיסונים, זה לא מעניין אותו, הוא מעניין אותו שיהיה בינינו מחלוקת, זה מה שהוא מעניין אותו, שאחד יריב עם השני, אנחנו זמן של גאולה, זמן של משיח, הוא רוצה מחלוקת, מזה הוא חי. כמה לדעת רבותיי, יש כוח בתפילה ויותר מזה בנושא של בן אדם לחברו. שפוגעים ביהודי, זה רבותיי, לא יעזור שום דבר בעולם. עד שאדם מבקש ממנו מחילה. גם אם אתה צודק 100%. השם מרחם, גם אם אתה צודק. היה השבוע פרסמו, יהודי, טוב, ירא שמיים. כל הילדים שלו מתחתנים, כולם, עקרים, עקרות, צרות, לא יודעים מה קורה. יש איזו בחורה טובה, אמרו לה, תשמי, יש פה משפח, יש בחור ישיבה טוב, כדאי לך אותו. שהאבא של השען, מה תתחתן איתם? זה המשפחה, השם כילל אותם. אתה לא רואה כולם באסונות? מה יש איזה אסונות? אין, אחד אין לו ילדים. כל הנשואים כולם עקרים, עקרות. מה קרה? הלכו ויררו ויררו, אבא שלהם מוכר נפצים. אולי מבוגר, מוכר נפצים. בבניין שלהם, סיפור אמיתי, אתה גר הזקנה, וילדים קונים נפצים, בום, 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 אומרת, איך חביבי, אני מפחדת, אני זקנה, יותר מקורונה, אני מפחדת מנפצים. יום אחד הילדים, הביא חזזיות, בר בינה, לא יודע איזה גודל, שצינורות, שם בבינה למטה, בניין רעד. היא כמעט מתה, מפחד. אמרה לו, בורא עולם, עד כיסא הכבוד, אני בקן שלך שהכללה שלי, עד כיסא הכבוד. את הלב שלי כבר חתכו לחתיכות, אני מבקש לך שהמשפחה הזאת לא תעזוב אותם. מאז שהזקנה קיללה אותם, כל המחלות שבעולם באו עליהם, כל הצרות, לשונאי ישראל, כל הצרות הגיעו לשם מרחם עליהם. באו לרב קניאבסקי, אמרו לו, הרב, כולם מדברים. אמר להם, אמת ויציב ונכון. אדם שפוגע בשני, לא יעזור לו כלום. שום דבר, שום זריקה לא תציל אותו. אתה צריך לבקש סליחה. השם מוכן, אבל בן אדם וחברו. מה נעשה? היא מתה. אמר תביאו מיד 10 על קברה ולעשות התרת כללות ורק אחרי זה תתחתן איתם. אם לא, אמר גם את תהיה בכלל הכללה. למה? בגלל שהם פגעו באנשים. כמה צריך להיזהר רבותיי בנושא של בן אדם לחברו. אנשים לא מבינים כמה זה דבר חמור מאוד, כמה זה דבר חמור מאוד. היה בחור ישיבה, שתה יין, שתה, מורי ורבי הרב שרבי, כל שנה אותו דבר היה אומר לנו. הייתי הולך עם מור אבא, יבדל לחיים טובים. היה אומר, ישתה מעט וירדם ולא ידע בן ארור המנה ברוך מרדכי. אבל היה אומר, לא להיות שיקורים.
ככה כתב גם הרב אידלשטיין, מעולם לא ראינו את החפץ חיים ואת כל אלה שהיו שיקורים. מעולם לא ראינו אותם שהשתמשו בשתייה מרובה, שתייה מופרזת. יש יד אפרים בשולחן ערוך, תראו, בלכות שתייה תחייב, הנה שלי בסומה, כותב יד אפרים, באו אליי בחלום הלילה. ואמרו לי, מה שכתוב, חייב איניש לבסומה, עד, זה לא עד בכלל, אלא זה עד ולא עד בכלל, שלא יגיע להיות שיקור. אמר ככה, יראו לי בחלום את הדבר הזה. למה צריך להיזהר רבותיי מנושא של בן אדם לחברו? ולהפך, אומר, היה יהודי, מיליונר אחד, נוסע ברחובות, יש לו איזה קדילק אחד, ענק, נוסע שלג, לא רואה כלום. יש לו כמו ג'יפ כזה ענק, נוסע ששווה הרבה כסף. מרצדס, יודע, זה חברה הכי יקרה. רואה לו, יהיה לב זהב. רואה אנשים מסכנים, תומך בהם, עוזר בהם. רואה, זה זקן לך, נראה בן אדם טוב, זרוק על ספסל. אדון, למה אתה זרוק? אומר, אין לי בית. זה היה לו בניין, ואין לו מה לעשות בזה. עכשיו למטה דירה יפה, אמר לו, בוא. העלה אותו לג'יפ, שם אותו שם, אמר לו, פה. יש לך פה חדר, יש לך פה שירותים, מקלחת, אוכל עליי, כל מה שאתה צריך. והם מטפל בו, מביא לו תרופות, תוקח אותו לרופאים. לימים, הזקן הזה אדם גדול, אומר לו, עוד שבועיים צריך להיפטר מהעולם. אומר, מה שתבקש תקבל. אומר, תראה, כסף וזהב אין לי לתת לך, אבל תבקש בקשה. אמר, נבקש לך בקשה אחת. אחרי שתיפטר, תבוא אליי. תגידי, מה קורה בשמיים? אמר לו, קיבלת. עובר חודש, חודשיים, הוא לא בא. עוברים כמה חודשים, הוא מגיע. אומר לו, תדע לך, לא נותנים לכל אחד לרדת. ובגלל שהבטחתי לך ועשית מצווה כזו, אמרו לי, תראה, אסור להיגלות לך, אבל תדע, כל מצווה שאדם עושה ויש לו מטרות, מפסיד. חוץ ממצווה אחת, שזה חסד. שמי שעוזר לשני, אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו אם מלוכלך, ויש לו מטרות לא טובות, אני לא מגרע מסחרו, הועיל ועוזרים לבריות. תבינו מה זה בן אדם לחברו. אומר, בן אדם לחברו אצל השם, אומר, הנה, איתי עזרת לי, לא משנה מה המטרה שלך. עצם זה שעזרת ליהודי ועשית חסד, השם לא מסתכל עליך. הקדוש ברוך הוא לוקח ממשלם שכר שלם. לא אומר כוונה כזו, לא, אין. חסד זה חסד. חסד אין כמו חסד. היה עכשיו בצפון הארץ. יש משפחות בבידוד, לא יכולות לצאת. איזו אישה אחת יודעת, באיזה הירת פיתוח, יש משפחה ששומרי תורה מצוות בתוך הבית סגורים. היא הייתה אישה עם הרבה מוטיב מעוף, הלכה לחנות של ספרים, קנתה ספרים, קנתה דיסקים לילדים. דפקה בדלת ושמה להם, אמרה, קניתי לכם כל מיני דברים טובים. שמה להם והלכה, לא משפחה, אחות, כלום. שמה, אמרה, ילדים מסכנים בתוך בית, 14 יום. שיהיה להם נחת, שישמיעו לילדים דיסקים, שילדים ישמחו, שיהיה להם נחת. שמה. האישה הזו, הבטיחו לה מארצות הברית $10,000 לשיפוץ דירה, מישהו מהמשפחה. וכל פעם אמר, שלחתי לכם, בודקים בדואר, אין. אין. והם כבר הביאו קבלן, הביאו הכל, $10,000 מאוד עזר להם, 32,000 שקל. זה כסף. היה גשם בחוץ, שוטף. כשהיא חוזרת, היא רואה בשביל של הבית שלה מעטפה מקומטת זרוקה. הרימה את המעטפה, כתוב מארצות הברית, היא פותחת את המעטפה הקרועה, צ'ק $10,000. מהרוח שהיה, הדבר שם לה בתיבת דואר. זה אף. כשהיא חזרה מהבית שלהם, שעשתה חסד, מה היא רואה על הרצפה? את הצ'ק מקומט וזרוק. היא אומרת, מתי מצאתי אותו? אחרי שעשיתי חסד. אומר אדם, אומר, אני קניתי דיסק שאני שימחתי אותו. בן אדם, מה זה לצייר יהודי? אני כל כך מצטער, אנשים יורדים לרמות, מספרים לי דברים. דברים מצמח, עכשיו אנשים מתקשרים, בעל תשובה שזרק את הכיפה ברחוב, אמר, מה זה אנשים ככה צועקים, מי שאין לו מסכה שאני אעוף? אמר, לא צריך את התורה, מה צריך אנשים כאלה? וברוך השם זכינו לקרב אותו. עכשיו אותו דבר, אומרים לו, אמן לך זריקה, אתה לא תכנסה פה, תלך לכל הרוחות. מה התשובה? מה? זה היה בהחלט בא מהשם הרחם, משכנזים, זה לך תקרב אחד כזה, זה לקרב אמרתו, רבנו, תזכור, כמו המסכות גם זה יעבור. יום אחד כולם ישכחו מזה. יש מקומות לא הכניסו אנשים, הם כבר לא מסתכלים מה זה. מחר יגיע היום גם הזה, את תתייחס לזה. אין דבר, את תיפגע, את תשים לב. תמשיך, תמשיך. העיקר לא להישבר, רבותיי. שאף אישה ואף אחד, רבותיי, לא לפחד. לפחד מנושא של בן אדם לחברו. לפחד מזה שאת פוגעת בבעלך, מזה שאתה פוגע באשתך.
זה שאתה רב עם שכנים, עם זה צריך להיזהר, עם בן אדם לחברו. אבל אני רוצה להגיד לכם, מהי כוחה של תפילה? שבוע למדתי בכולל, איזה טלפון מאיזה רב. טוב, אמצע הזה, אמרתי, אם רב מתקשר, בטח יש לו משהו דחוף. יצאתי, אומר לי, רבנו, אני פה בבית חולים, לא יודע איפה, אומרים, יש לך, נשאר לו כמה שעות למות. מה אני צריך לעשות? תגידי, מה לעשות? עכשיו הבן אדם הולך למות. אמרת, תעשה לו וידוי. תקרא איתו את יושב בסתר, קרא איתו קריאת שמה, קרא נא בכוח, תקרא איתו. אמרת לו, ותראה, יש הלכה בשולחן ערוך, שאתה מתוודא עם בן אדם שהולך למות, תגיד לו, מי שמתוודא לא תמיד הוא מת. יחד תגיד לו, למה? אומר, מה, אני עכשיו מתוודא, פתאום אני אמות? תגיד לו, לא מת, לא בטוח מת. ההוא הרב הזה, יהודי תמים, צדיק תמים, צדיק הגיע לבית חולים, רואה את כל הילדים שלו, הפנים למטה, נבולות, פנים למטה, שבורות, ככה. למה? אומרים להם עוד שעה, שעתיים, שלוש, אבא שלהם מת. והוא, בהחלט רואים אותו כבר חצי מת. מהפחד שלו, שעוד שלוש שעות צריך לראות את מלאך המוות. אני פעם הייתי עם מישהו מהמשפחה, מבוגר, והיה לו את המחלה. הרופאים אמרו לו, אין לך תקנה. אמרו לו, בוא ניקח אותך להוספיס. הייתי שם, במקרה האחות נכנסה, הוא היה מאוד אוהב אותי. נכנסתי שם, הוא מדבר עם האחות, תגיד לי, איך אני חי? הרופא, הפרופסור הגדול בהדסה, אמר לי שלפני שבוע הייתי צריך למות. איך אני עדיין חי ולא מת? ככה הוא היה קצת קרוב לי ליהדות. הוא אמר, רגע, עבר הזמן שאני צריך למות, אז איך אני חי עוד? ברוך השם, עוד האריך ימים, חודשים. אנשים שומעים רופא, אומר עוד שלוש חודשים, אנשים רחוקים, פחדים. בקיצור, אמרתי לו את זה, הפסקתי באמצע הלימוד, גמרתי. רבותיי, עוברים יומיים, בלילה אני מקבל טלפון. הרב הזה על הקו. אמר לו, הרב, תשאל מה נהיה. אמרתי לו, מה נהיה? אמרתי, מת כבר, קברו? כבר יושבים שבעה? הוא אומר לי, לא תאמין. תראה מהי כוחה של תפילה. נרחנו. אומר, הבאתי מניין לבית חולים. אמרתי, קריאת שמה? אמרנו, תהילים. אמר, רבנו, מה אתה עושה? אמר להם, תשמעו. הרב אמר, הוא לא ימות. לא אמר לי דבר כזה. אני מה אמרתי? אני אמרתי, מי שמתוודא לא בהכרח מת. לא, הרב אמר! ואיך חביבי, הרופא אומר עוד שלוש שעות הוא מת. אומר לו, אני קרא תהילים. עשר אנשים יתחילו לקרוא תהילים. וידוי, קריאת שמה, יושב בסתר, בוכים, התחילו לבכות. אבא תציל אותו, אבא זה. זה נגמר. הלך מבית החולים. אחרי יומיים, שלוש מקבל טלפון. מי מדבר? רבנים. כן, מה קורה? אבא רוצה לדבר איתך. מה אבא רוצה לדבר איתך? לפני יומיים, שלוש, אמרו, נשאר לו שלוש שעות. איך רוצה לדבר? אומר, לא יודע, תשמע אותו. אומר, תשמעו. אומר לרב, אני הייתי למעלה. לא הייתי פה. ברגע שהתפללתם, בשמיים לחמו עליי, אמרו, תרד למטה. אומר, החזירו אותי. הנה, אתה רואה, אני חי, אני מדבר. רציתי להגיד לך תודה. זה כוח של תפילה. הוא אומר לי עוד דבר, אומר, שיצאנו משם, כבר הילדים, דתיים כאלה, אומרים, תגיד לי, מה עושים עם שבעה? אמר להם, תתביישו, שבעה? הרב אמר, הוא לא ימות. אני אמרתי, אמר לא ימות, תתביישו. צריך לצעוק עליהם בית חולים. תתביישו לכם. הרב אמר, ימות. הוא אמר, לא ימות. מה, אתם לא מאמינים? קראנו תהילים. אמרו, תראה, הנה, אותו דבר. רבותיי, תמימות, תפילה, מעומק הלב, תפילה שאישה מתפללת, תפילה שאיש מתפלל. יודעים מה זה? שבוע שעבר התפרסם במקסיקו. יהודי בגיל 60, חודש מורדם מונשם, קם, מתעורר, הולך ברחוב, יעקב אתה בא, משה אתה בא, משה, שמעון אתה בא, אהרון תבוא, כמה יש? באים לסעודה 18 איש. אומר להם, למה הזמנתי אותך ואותך ואותו ואותו, את השכן לא הזמנתי. אומר, הייתי בשמיים, אומר, הוא נפטר כבר, הוא מורדם מונשם נפטר, אמא שלו רואה אותו, מה אתה עושה פה? זהו, אומר, קורונה, מורונה, שוקרונה, זה קרה מה שקרה. אומר, אתה יודע, אתה אין מקומך פה, אתה צריך לרדת. אומר, אני רואה למטה, אני רואה שמעון פותח, קורא לי פרק תהילים. ההוא קורא עליהם, ההוא קורא שתי פרקים, ההוא קורא חמש פרקים, האישה היא עומדת בוכה עליי, ההוא יושב בוכה. בגלל 18 אנשים האלה שקראו עליי תהילים, אמרו לי, תרד למטה. אומר, אני חי בזכותכם, קראתי לכם לסעודת תודעיה להגיד לכם תודה, שאתם ה-18 איש, אפילו קראת עליי פרק אחד. קראת פרק אחד, התפללת, הורדת דמעות, אמרת אני אעריך את החצאית, אני אזהר לא לדבר, לא לדבר על הרבנים, לזרוק את השכל רבותיי, אנשים אומרים לי, הנה הרב, הוא אמר ככה, הרב תראי, הנה זה אסור,
מה שהוא אומר זה אסון. אמרתו רבנו, זרוק את השכל. אנחנו מבינים מה רבנים. מי מבינים מה זה רבנים? מי מבין? הוא אומר ככה, זרוק את השכל, מה אנחנו מבינים מה זה רבנים? יש לך רב, תעשה מה שהרב שלך אומר. אבל לא נדבר על רבנים. למה הרב הוא אמר ככה? בוא נתקשר ליהודי יקר, שמעת? הנה הסרטה. הוא אמר לקחת זריקה. מעכשיו הוא לא הרב שלי. אני הודעתי בקו, במכשיר, שמעכשיו לא יראו אותי, אני יותר לא בא, לא רואים אותי, לא מכיר אותו. רב שאומר מילים כאלה, הוא לא הרב שלי. אמרת לו, אני לא יודע מה אתה מדבר. אני יכול להגיד לך שהוא צדיק אמיתי. זה אני מכיר אותו. אומר לי, אתה צודק. אמרת לו, אתה רוצה לשמוע לי, תזרוק את השכל. אל תערער על רבנים, תעשה מה שהרב שלך אומר. אל תערער, רבותיי, להיזהר, אני לא אומר לא להיזהר. אנשים מתקשרים, מתחילים להתווכח. ספק נקפשות, מה אתה אומר, מה אתה... רבנו, אני מבין בדברים האלה. כל אחד עושה מה שרבו, אני מבין בבן אדם לחברו, זה מה שמבין. אני מבין לא לדבר בית מדרש, אמרתי לו, זה אני תשמע ממני. זריקות, לא זריקות, זה העסק שלי. אז העסק שלי זה להתפלל. אני יודע דבר אחד, שעל ידי שאנחנו נתפלל, אנחנו נזעק, נחזור בתשובה, יהיה ניסים, הנה רואים, רואים בעיניים. הוא בא, עושה ל-18 איש, למה? מה קרה? למה עושה ל-18 איש? אומר, אני ראיתי אתכם משמיים. אומר לו, אתה צודק, איך אתה יודע? בבית פתחתי ספר דילים, קראתי עליך פרק אחד. אומר, אתה חושב שאני משקר? משמיים יראו לי אותך. איך אתה פותח ספר תהילים? אמרו, כן, מתפלאים עליך, תרד למטה. אתה יכול לרדת למטה. אנשים יודעים מהי כוח של פרק תהילים? מהי כוח של תפילה? איזה כוח יש בדברים האלה? הלילה הזה, לילה גדולה, הילולת משה רבנו, אדם עכשיו יישב, יקרא תהילים, יזעק אל השם, יבקש, צדיקים מדברים על תאריכים, אנשים מתקשרים אליי, רבנו, תאריך כזה וכזה, תקדשו צום, קדשו טהרה, הצרה, תתפללו, תזעקו, יש לנו כוח אחד, זה כוח התפילה, כוח שתכבדי את בעלך, כוח שתכבד את הבן אדם, כוח של פורים, אתם יודעים מה זה כוח של פורים? אפשר להשיג את כל ההשגות בפורים, כל אישה, כל איש. שבוע הייתי בזה מקום, היה ברית, אה? מה הרב אומר? הוא אומר, רבי שמעון אומר שפה, שכיוון ששלושה ימים מערת פורים, יש שישי, הכוונה ליום חמישי בלילה, שזה ליל שישי, שבת ויום ראשון בירושלים. כל הארץ זה יום חמישי בלילה, שזה ליל שישי ויום שישי. ודאי שיש גם מערה רבי שמעון גם ביום שישי שבת, ודאי, אלה של ירושלים שלהם שלושה ימים גדולים של כוח של תפילה. אגב, שבוע שעבר דיברנו פה, שלוש ספרי תהילים בשבת, אנשים התקשרו אליי, עשו שלוש ספרים בשבת. ממש, אנשים, עם תפילה, אנחנו עם גדול רבותיי. אנשים אומרים לי, אסונות, הרבנו הולך להיות מלחמות. אני יודע, אצלנו במגובלים, היה בזמנו לפני שנים, אחד אמר, איזה רעידת אדמה תהיה לפני משיח. התקשרו אליי, אמרתם רבנו, עם ישראל עם זכאי, עם ישראל עבר ייסורים, עם ישראל מספיק לו צער, מספיק לו ייסורים, אנחנו עם זכאי. אשריהם ישראל, כמה עם ישראל עם חזק, כמה קבלות טובות, נשות ישראל ואנשים מקבלים. אז אנחנו נסבור, בעזרת השם, אנחנו נזעק, נתחנן, נתפלל לקדוש ברוך הוא, נוותר, אז זה יציל אותנו. זיין, מה רבנו אומר? מה הרב אומר? הנה, הרב אומר, רבי שמעון אומר, הנה שלג וכולם באים. איך הם באים? אוהבים את התורה. עם ישראל עם זכאי, עם ישראל עם נפלאה, עם ישראל שובר אייפונים, עם ישראל שובר ספרטנות פוטפונים, עם ישראל לא מדבר בית מדרש, עם ישראל לא מדבר לשון הרע. עם יקר יש לנו, עם ותר, כל אחד מוכל לשני. אז אומר, תבינו, מה זה כוח של תפילה? שבוע הייתי בזה מקום, היה ברית, נראה איזה אחד, כולם יודעים זה צדיק. כולם יודעים, זה פי וליבו שווים, ישר סרגל, אתה יכול ליישר את הסרגל על ידו, כך אותו תיישר את הסרגל. אומר לי רבנו, רציתי לתת לך מתנה, מרגלית, מרחבות, מרגליות אנחנו כולנו רוצים, מה מרגלית? אומר לי, תשמע, אשתי, לא מבוגר, נסע לחבט, לעזור להורים שלה, בעיר אחרת, טוב, שעת לילה מאוחרת, בדיוק הטלפון שלה, הבטריה נגמר, היא לא עונה לו. המרחק בין העיר שלו לעיר של ההורים חצי שעה, עובר שעה, לא יודע, שעתיים, לא יודע כמה, היא לא באה, שעת לילה מאוחר, מתקשר להורים שלה, איפה הבת? איפה הבת שלו? לא, יצא לפני שעה, לפני שעה וחצי. רגע, אומר, גם לפני שעה וחצי, גם אם היא טיסה על 60, הייתה מגיעה כבר פעמיים. עכשיו הטלפון שלה אין, לא עונה, הבעל עלינו, אין קול ואין עונה. מפחן, מפחן, פלל לה, הקדוש ברוך הוא. ממש, יהודי הזה צדיק, ממש צדיק אמיתי.
אשתו נכנסת לבית, אחרי זה לא יודע כמה זמן, כמה שעות, פחות, איפה היית? מה קרה? אומר, תראה, שיצאתי מבית הוריי, נכנסתי לכביש סואן, נהיה פנצ'ר בגלגל. הצלחתי לצדד ימינה, הייתה נהגת, ישבה בשוליים, הוציאה את ה... יש איזה קליק כזה שפותחים את הברגים. היא מנסה, אישה, יש לה כוח לסובב פקקים של גלגל, והיא לבד כביש סואן. אין, לא מצליחה. מנסה בכל הכוח, אין, לא מצליחה. עמדה בצד, שמה, לא יודע, היא חליפת מגן, והיא זוהרת, היא עושה ככה שאולי מישהו יעצור לה. מי שיעזור לה לפתוח, אף אחד לא עוצר. חצי שעה, היא עומדת בכביש סואן, אין, גויים, בטח גויים, יהודים הרי עוצרים, אף אחד לא עוצר. לא היה לה טלפון, תקשר לידידים, ידידים יש להם עשרות אלפי מתנדבים בכל הארץ, אז ידידים היא לא יודעת, לא יכולה. במקרה מישהו עצר, או, אתה מלאך, בוא תפתח. לא, לא, גברת, אני ממהר. אני רוצה לשאול אותך, שאלה, תגידי לי איפה יש כתובת כזה, איפה נוסעים? מה, גברת, אתה כבר עצרת, בוא תפתח. לא, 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 אני ממהר, ברח. אתה ככה, מה היא תעשה? כביש סואן. אז בא את הרחוב, את הזה, לא מאותת את הכל, עמדה בצד, בפינה. התייחדה עם הקדוש ברוך הוא, התרכזה. דיברה עם הקדוש ברוך הוא, התחילה לבכות, בורא עולם, אני פה, כביש סואן, אישה לבד, לילה, פנצ'ר בגלגל, יודעת איך להחליף, אבל לא יכולה לצובב. אבא, מה, מי יותר ממך? אני התפללת אליך, תעזור לי. התפללה, אמרה, בוא, אני עכשיו אנסה. אומר, לא יודע איך בא לה בראש, אל תקחי את הברזל הזה. תעשי בוית. יוב, אישה נורמלית. הבא לברגים, עושה ככה. היא אומרת לו, בעלי, אני לא משקרת. אני יכולה להגיד, עשיתי עם הברזל, נפתח. לא, ביד. כל הברגים היא עושה ככה, הכל נפתח. היא אומרת, אתה יודע למה? התפללה באמת להשם. באמת! בפשטות! לא צריך להיות בבא. לא צריך להיות רב גדול בשביל זה. את מתפללת מהלב באמת, השם שומע את התפילה. לא הולך לשפוך לאנשים בפתחים כל מיני יין וכל מיני שמן. חס וחלילה להזיק לאנשים. אפור, במקום שישפוך לו, תברך אותו. תתפלל עליו. מה, אתה בא להזיק לאנשים? אפור, לעזור לאנשים. אומרת לו, אחרי זה, נו, אז איך סגרת ברגים? ברגים סגרתי, מה זה? בודקים, הגלגל, פשוט. אומר, הגעת כאן, ירד למטה, הכל פלדה. הרכב הכל פלדה. אומרת, אתה יודע איך? אין לך דבר אחד. תפילה מעומק הלב. נפתחו לה ברגים ביד. בן אדם הזה, זה לא בן אדם שיש לך להרער עליו, אני מכיר אותו קרוב ל-7-8 שנים. אין שקרים, זה בן אדם ככה, פלס, מכיר אותו, בא לשיעורים, ישר, כמו סרגן. אולי לך להמציא המצאות. אמר לי, הרב, תספר את זה, שאנשים ידעו מהי כוחה של תפילה. רבותיי, הנה, הוא צעק. אמר, מה אתם אומרים מת? כתוב בהלכה, מי שמתוודה לא בהכרח שהוא מת, הוא לא ימות. המת, זה שהיה צריך למות מתקשר. אומר רבנו, אני חי. למה? כוח של תפילה, שמתפללים. לא היה פה יהודי ששמע שאני מדבר על פיתום הקטורת בתמימות. לקח 10 אנשים על יד חולה סופני של המחלה הממרת קרה לו. הוא בא לפה, אומר לי, רבנו, אתה לא תאמין. הבן אדם קם. קם! מה קרה? קראתי לידו פיתום הקטורת במניין. למה? הוא האמין בתמימות. שאדם מאמין בתמימות, מתפלל. הקדוש ברוך הוא עוזר לו. שבוע שעבר, יום רביעי, היה פטירתו של הרב ניסים פרץ. עברתי לכיוון מרכז הארץ, אמרתי דקה נכנס אצלו. היה תלמידו של מורנו ורבנו, הרב שרעבי. אני נכנס, מצד שימין, אני רואה כתוב פה, קבור, רגע, מערבי. יש לי אברך בכולל, לקבר, אני רואה, כן, 11 שנים, טוב שנצמחתת. הרמתי טלפון לבן שלו, לפני שנכנסתי לרבי ניסים. מה, תגידי, אבא שלך קבור בבני פרק מול הרב ניסים? מה, תגידי, מה, אתה נורמלי? מה אתה עושה שם? לא משנה, באתי פה להילולה. אני בא לכולל, אתה יודע מה אומרים לי? הוא אומר לי, אותו יום הלכתי לנוח בצהריים. אמרתי לקדוש ברוך הוא, 11 שנים עבר מאבא. אני רוצה אות מאבא. אני רוצה לראות שאבא, שאתה שומע שאבא שלי יודע, שיודע עלינו, שיודע שיש לו בנים. הוא נפטר צעיר מהעולם. אבא יודע? הרים עיניים. אומר, תוך 5 דקות אתה מרים טלפון. אתה אומר לי, זה אבא שלך. אומר, תגיד את הדבר הזה, שאנשים ידעו, שאדם מתפלן. בתמימות, אז הקדוש ברוך הוא שומע, אומר, איך אתה בדיוק מול הציון בבני ברק והוא גר בירושלים, איך זה? אומר, זה הקדוש ברוך הוא, שאישה מתפללת, שאדם מתפלל, כמה זה דבר גדול. אצלנו בכולל, יש אברך הכי טוב בכולל, גיל 70. כשהוא לומד מרעיד את כל הכולל.
לומד, אין הפסקות, לא יודע כלום. אצלו חופש, שלג, הכל הוא בא. לפני שלושה שבועות, חודש, משתעל, משתעל בכולל, משתעל, הוא הולך רק עם מסכה. משתעל, עומד על יד החלון, פותח. יא חביבי, מה קרה? הוא הולך לאט, הולך ככה, כמו טרקטור. בא לבית, אומר לבן, הוא אלמן, אומר לבן, הבן קשה לי לנשום, הביאו לו חמצן ועשו לו בדיקה, והתקשרתי מיד לבן, אמרתי, יא חביבי, על ההתחלה, מטפלים, מצילים. אם מסתבך, לך תדע לך. אמר לי, כבוד הרב, תודה, אמרתי, תן לו ויטמין C, תן לו ויטמין D, תן לו אבץ, תטפל באבא שלך, אומר לי, כן. אחרי שבוע מה אנחנו שומעים? הוא בתל השומר. תל השומר, הראש כולל מגיע, שמעתם? זה פלוני, הוא מצב קשה מאוד. מצב קשה מאוד. כן, זה האברך הזה. מצב קשה מאוד. הוא בבית חולים, שם רחם, מצב קשה מאוד. אז אמרתי להם, מכילה, מה זה מצב קשה? אז מה אתם לומדים? אמרתם עכשיו מיד, כל אחד גומר ספר תהילים. אמרתי להם, היה כזה דבר במקובלים, לפני שבועיים שלוש, איזה אברך אחד ככה שבוע, התקשרתי מיד, אמרתי, מה אתם מחכים? מיד 10 ספרי תהילים. הלכו לרבן הערכי, מרמר התקשר, אמר 10 ספרי תהילים. אמר, מי אתה עשו 10 ספרי תהילים? אמרתי לו, אני אישית התקשרתי, הרבנית הרימה, אמרה, בעלה לא יכול לדבר, חום גרוע שוכב במיטה, הביאו רופא. אני מרים טלפון למחורת, אברך מכיר אותו, מרים אליי אבא, אברך מדבר איתי, מאיר, מה קרה? אמרתי, אומר לי, תדע לך, כל החום נעלם, אני מרגיש בהרבה יותר טוב. אחרי 10 ספרי תהילים, עשו לו אברכים 10 ספרי תהילים, אומר, נעלם לו החום. התקשרתי אחר, השם, באו חופי חולים, עבר את הכל, בריא יומי, בריא ושלם. אמרתי להם, הנה, תראו, הנה, השבוע, 10 ספרי תהילים, מיד חילקנו תהילים. חילקנו תהילים, קראנו תהילים, לא הספקנו כל אחד חצי. היה שעה וחצי, חצי ספר תהילים, בסדר. כל טוב ויפה. אני בא ביום ראשון, יום שני. אתה יודע מה קרה? מחורה, אתה יודע מה קרה? אין, הפסיק המצב הקשה. או שיוציאו אותו מהמיטה, שיבו אותו על כיסא, אני חושב כבר שחררו אותו לבית האברך. מה קרה? אמרו רק חצי ספר תהילים. פללו ענף. זה כוח של תפילה. אתם יודעים מה זה כוח של תפילה? תפילה! מי יודע כמה יהודים יכלנו להציל? מי יודע? אם היו מתפללים, מי יודע מה כוח של תפילה? כוח של פיתום הקטורת. לא לכנס לפניקה, לא לחפש לכנס לפחדים. צריך לזעוק. הנה יש לך, תקרא תהילים. תן לי דיבור! לא לדבר. שבוע שעבר דיברתי. זה צריך שעה לדבר על הנושא הזה. אם אנשים היו יודעים מה זה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא רבע שעה ביום, לא היה אסון שהם לא יוצאים מזה. כל אישה ואיש ששומעים אותי, אם היו מקבלים עליהם קבלה שכל יום רבע שעה, אבא תודה על יעקב, תודה על שמעון, תודה על זה, תודה על זה ועל הרע, תודה על מה? תודה שבעזרת השם אנחנו מאמינים שיהיה טוב, וכבר אנחנו מחד תודה ותודה על הרע. יש אחד מגדולי ישראל שאתם מכירים אותו, הוא היה במצב קשה מאוד, חצי שנה כל יום הוא עשה את זה, וידוי להשם ותודה ומתפלל על העבר. רבותיי, הוא אומר חצי שנה עבר והוא קיבל את כל הניסים. חצי שנה עבר להגיד תודה רבה. נשים לא מבינים מה זה תודה. נושא של זיכוי הרבים, אדם ישב אתך מישהו באוטובוס, תגיד לו זה דבר תורה, נהג מוני, תגיד לו משהו, אתה יכול לדעת מה אתה יכול לעשות? את יכולה לדעת מה אתה יכול? לאישה, לאיש, לאישה, לא לנשים, לגברים. יש נשים רוצה זכות, הלו, זכית את הנשים. יש רב רוצה זכות נשים. רבנו, יש מספיק נשים יודעות לדבר לנשים. הן לא צריכות אתך. הן רוצות לדבר לעזרת נשים. לא צריך לדבר איתם, ולא צריכות לצחוק, ולא צריכים לשמוע אותך בקלטות שכל הנשים צוחקים אחריך בדיסק. זה לא צנוע. תחזיר בתשובה גברים. אתה גברים, שרי מגיירת את האנשים, ואברהם מגייר את האנשים. זיכוי הרבים. אתם יודעים מה זה זיכוי הרבים? השבוע קראנו בזוהר, בישיבה, אומר הזוהר הקדוש, יש לקדוש ברוך הוא את התמונות של כל האנשים בעולם, וכל הצדיקים. יהודי שמקרב יהודים, לוקח הקדוש ברוך הוא את התמונה שלו, אומר, תביאו לי אותו. שם אותו ממולו. אומר, תסתובבו בכל העולמות, תכניסו אותו לעולמות שאף אדם לא דרך שם. ותתנו לו 70 מפתחות, ו-70 עולמות שאף אחד לא קיבל. והקדוש ברוך הוא עומד, הוא מברך את הבן אדם הזה ברכות נוראות, למה? הוא מזכה את הרבים. אישה מזכה את הרבים, לתרוח, להתאמץ.
שבוע שעבר היה אדם גדול מהצפון, הגיע לירושלים. אומר לי, מהר אין זמן. מהר, עוד יהודי תציל. עוד יהודי תקרב, עוד יהודי תקרבי. כמה יש כוח גדול, כמה כוח יש גדול. דיברנו על קריאת שמע על המיטה. אנשים לא מבינים. מה אדם פשוט יכול לפעול על ידי קריאת שמע על המיטה? מה אנשים יכולים לפעול? איזה ניסים אנשים יכולים לעשות על ידי דבר פשוט? דבר פשוט על ידי קריאת שמע על המיטה. עכשיו נראה את העניין הזה שזכור, שזה יהיה השבת הזאת. אחרי זה יהיה גם שלושת ימי הגבלה. זכור את אשר עשה לך המלאק. ויחנו ברפידים ויבוא המלאק. רבותיי, כתוב בזוהר הקדוש שיום הפורים גדול מיום הכיפורים. שמעתם? יום הפורים גדול מיום הכיפורים. איך יכול להיות? יום הפורים, 39 יום, כיפורים, צום, בכי, תענית, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, סליחות, קמים באשמורת, שוחטים תרנגולות, עושים כפרות, פתאום בא פורים. מה אתה עושה בפורים? יישר כוח. יש יהודי שזרק עכשיו את המכשיר האייפון, אייפון נונונו, קוראים לו שמעון בן חדווה, רבי שמעון הביא פה את המספר שלו, שהוא עכשיו שמע, עכשיו הוא שמע, וזרק את המכשיר, רבנו, שמע וזרק את המכשיר, אז הנה, יש לו זכות גדולה, אנחנו כל הקהל, כל מי ששומע אותי, מברך את שמעון בן חדווה, שעכשיו זכה לזרוק את המכשיר הארור, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יסיר מעליו את כל הדינים, ויתן עליו גזרות טובות, ישועות ונחמות, וימלא כל משאלות דיבו לטובה ולברכה, שכל אחד ילמד ממנו, כל אישה תלמד ממנו, ותזרוק את המכשיר, יזרוק את האייפון. רבותיי, מחר בשבת, ביום שבת תשמעו בום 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 ברגע. מה קרה? מה קרה חביבי? מה קרה? מחות? המלאק! המלאק? אייפון! יותר גרוע מהמלאק! קח את האייפון שלך, תעשה ככה כל היום. למה בשבת? כל יום קח את האייפון שלך, תעשה ככה. נזרוק את זה. נורא נוראות, רבותיי. אנשים לא מבינים איזה שוקת שבורה. זה פי מיליארד יותר גרוע מקורונה. כמה שזה גרוע, פי מיליארד יותר. אנשים חושבים למחות המלאק. זה המלאק האמיתי שדורן. זה המכשירים, השנאת חינם. אבל תבינו, מה הפואנטה הכי גדולה? מה השורש? מה הנקודה הכי גדולה ביום הפורים? ביום מחילה זכור? זה עניין של מחלוקת. כמה צריך להיזהר? כמה צריך להיזהר? יש שיעוטי אחד בירושלים שכל מי ששומע עליו מתחיל לקנות. מה? מה? זה בטח, זה. יש לו 20 ילד, כי אני לא רוצה להגיד 18, 19, 17. 20 ילדים, בן פורת יוסף. כל ילד התחתן. וכל ילד, בן פורת יוסף, יש לו או 5 או 10 ילדים. אז אני פשוט לא אומר מי זה. והשם עזר לו, רבותיי, כל הארץ הצקבם. בקצה תבל מיליהם, השם עזר לו, פתח לו ופותח. איפה שהוא שם את היד? נפתח שערי גן עדן. אז כולם אומרים, מה זה? רגע, זה למדתי. אחד פגש אותי, אני הרב שלו, הוא עבר אותי במזמן, איך זה? תגיד לי, מה קרה? מה יש? אני אספר לכם את הסיפור שלו, בואו תשמעו איזה מרגלית אני הולך לתת לכם. היה, הוא בן אדם פורסם, והיה מדבר, היה איזה רב אחד, רב כזה, לא יודע מה, מקנה בו, תמיד מדבר עליו, משמיץ אותו, מדבר עליו. אתם יודעים מה עשה הרב הזה? זה שכולם מקנים בו. יום פורים, היה אצלו 300 איש, באו. לרב הגדול הזה. אז בזמנו, עכשיו נגיף לא באים. פתאום רואים את הרב הגדול הזה יוצא. הרב, באנו אליך. אני עוד שעה מגיע. רואים הוא יוצא, רבותיי, משלוח מנות כמו כל השולחן. ענק. שווה איזה 1,000 שקל. כל מנה מת אבן. אומר לנהג שהוא, תרים, תרים את זה. תרים. לרכב, לרכב. לקח מעטפה, הוא יש לו. שם שם חבילה שמנה. תוך המעטפה. איפה תיסע? איפה ננסוע? סע לפלוני. זה? הרב הוא משמיץ אותך בשיעורים, משמיץ אותך בזה, הוא מדבר עליך, הוא אומר אתה אפס, אתה מאופס, אתה לא יודע כלום, אתה סתם אנשים. הוא אומר סע אליו לבית, אמרתי לך. פורים! רבותיי, הוא עולה, אותו אדם ענק דופק בדלת של אותו רב. ההוא שונא אותו, רואה אותו, מה זה? מי זה? מה? לקחת משלוח מנות, הענק הזה, תופס את זה ככה ביד, כבוד הרב, הבאתי לך את המשלוח. בכבוד, כבוד הרב. רגע, זה אני משמיץ אותו, מה? הוא בא עם משלוח כזה ענק, אולם לא ראה, הרב עובד היום מקבל משלוחים כאלה. הרבנים הראשיים. הוא אומר, לא, זה בשבילך, הרב.
אומר לו, בוא תכנס בכבוד, כל המשפחה שלו, בוא תשב, הרב יבוא, הרב יבוא. אומר לי, אשתו, טוב, קחי את זה למטבח, את כל התפאורה, לוקחים. בשעה שותים, לחיים, לחיים הולך. אשתו של הרב הזה, שמשמיץ, קרא לו מהר למטבח. הרב ירוץ למטבח. אמרת לו, בוא תראה איזה מעטפה שמנה. תראי כמה שטרות כחולים, חומים, ירוקים, מכל הצבעים. מה? תראו, אני אגיד לך את הכתובת, תכף אני אגיד לכולכם את הכתובת, ותלכו, כדאי, כדאי לך תלע בפורים. הוא חלק, אומר, מי אותו יום? הרב הזה, במקום לקלל אותו, מברך אותו. אמר לו, אתה רואה? מה לשווה? אני גם אצא עליו. אני עשיתי הפוך. אומר, אני נתתי לו. אז כולם שואלים, תגיד, איך הוא מצליח? איך הוא מצליח? שיהיה מישהו שמקלל אותך, תלך בפורים לשכן, לשכנה, תלכי, לדוד ולדודה, ותיתן לו משלוח מנות. דווקא למי שאויב שלך. תתמוך בו. והקדוש ברוך הוא אומר, רגע, מה אתה תומך בו? זה אויב שלך. קדוש ברוך הוא, אם אדם עוזר לאויב שלו, כמובן, אין לו אוכל, יש הרבה כאלה, אין לו אוכל, ואתה נותן לו, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני נעזור לעם ישראל? אתם יודעים כמה סיפורים כאלה אני מכיר? היה אחד ברחובות מקלל יהודי, ולא היה לו כסף, היה לו, אומר לכם, מספר אמיתי, 15 ילד, אני מכיר אותו, אין לו כסף שלם תלמודי תורה, סמינרים, ישיבות, כל חודש מהמשכורת של החבר שלי, הוא עשיר, 10,000 שקל, הוא היה מוציא 10,000 שקל, מוציא לכל התלמודי תורה, לישיבות ולסמינרים. בן אדם שתראו אותה, מי הוא? כלום לא שווה. מורבי היה הולך ברחוב, הייתי מלווה אותו, אומר, אתה רואה את זה? יש לו זכויות, החסד שלו יציל אותו. גם מקבל מחלות, לא יקרה לו כלום, הוא ינצל. באמת הוא חטף איזה מחלה, החבר שלו מת, הוא חי. השיר רב, עשר טוב, אחרי זה היה אומר לי, תשמע, הם מדברים עליי, מבזים אותי. אפילו אחרי נותן להם. ומה זה? עם ישראל סתם חי וקיים? עם ישראל חי וקיים, אנשים אומרים, רגע, לא ראית כמה מתו בקורונה בכל העולם? למה בארץ ישראל לא מתים ככה? יש בארץ ישראל, יש עם ישראל, זה עם של חסן. אמרתי לכם, עם ישראל זכאי, 100% זה גאולה. אבל עם ישראל עם יקר, עם של חסד, עם של שלום, עם של ויתור, לא סתם. יש אחד חושב, פורים, בקבוק. הולך קונה יין ועוד יין, ושותים ויש כאלה מחביאים. ההורים לא מסכימים, שמים בארון במטבח. אמא, אני הולך לעזור לך להביא את האוכל. לוקח כוס, פוק, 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 גומר. אמא, מה אתה צריכה עזרה? או, איזה יופי, יום הבן שלי עוזר לי, בא מהישיבה. איזה יופי, לך תביא עכשיו לאורחים, תביא, לך תביא לו משלוח, אבל לא, בק, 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 עוד, עוד זה, זה. אחרי זה, אמא, מה עוד את רוצה עזרה? תוריק לי את הפח. אמא, אני הולך, איפה הפח במטבח? בק, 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 עוד כוס. וככה, אמא אומר, אתם רואים? אין שום יין, אצלי לא שותים יין. הוא גמר שתי בקבוקים, שהיה מתחת לקיור. פתאום אמא רואה, או הקאות, או מתחילים שם בדיחות, הכל, בן תורה, מה מדבר? רק דברים טובים. מאיפה זה נהיה? נכנס יין, יצא סוד. אז יש אנשים חושבים שהעיקר זה היין. תדעו, החתם סופר כותב בדרשות. כמה שקיבלו את התורה ביום הכיפור, ביום הפורים בשמחה, אומר חתם סופר, קדושת האור שיוצא מהמגילה, כך כותב החתם סופר בדרשות, יותר גדול מאור קדושת התורה הרגילה. אומר למה? את התורה קיבלת בכפייה. ביום קריאת המגילה קיבלו באהבה, זה יותר גדול. אומר החתם סופר, קיבלתי. שמי שיהיה ער בליל פורים, כמובן שלא יפריע לו למחרת המגילת קריאת המגילה, יקרא את התהילים, יתפלל, מובטח לו שישלים שנתו, והרי הוא בן העולם הבא. כמובן שלא יחזיק אייפון, יגיד החתם סופר, אמר, לא, אלא ידע, כתוב, מהרב פינקוס כותב, יום הפורים, שעת קריאת המגילה, יותר גדול משעת הנעילה. אנשים לא יודעים איזה אור עצום מתגלה ביום פורים. אומר שרבי רוחם ממיר, היה שר שירי דבקות בפורים. בא אחד מהישיבה, ממיר, ראה את הרב ירבי רוחם שר שירי דבקות. אמר, מה זה פורים? תחיל לעשות בדיחות, לצחוק, להשתולל, להתחפש. אומר לו, בוא, בוא לפה, בוא, בוא, בוא. אתה כנראה עוד לא למדת מה זה פורים. שב, אני אגיד לך, היה אחד המן שלו בגיל 60 לא מתחתן. אין ילדים, אין כלום. באה בחורה צעירה בגיל 30, רוצה להתחתן איתו. עשו אירוסין בבית, כולם שמחים. היה תינוק קטן בעגלה, בוכה, מפריע לשמחה. אומרים לו, יא חביבי, דוד התארס. דוד בגיל 60 הולך יהיה לו ילדים בעזרת השם יתברך. למה אתה בוכה? אל תבכה, לא יפה. בוכה עוד יותר. מה עושה אמא? מביאה לו בקבוק. ברגע שמביאה לו בקבוק, מה קורה? הוא שותק. אומר, אתה בדיוק אותו דבר. אתה צריך לתת לך בקבוק יין כדי שלא תפריע לנו בשירי דבקות. מה אתה חושב שיין זה העיקר? זה בקבוק בשביל תינוקות נותנים את זה. זה העיקר היין?
זה בבואה לפני המלך. אתה צריך לדעת שאתה לפני מלכו של עולם, זה בקבוקים, זה עכשיו הראש. זה אני רוצה לסיים מה שרבי רוחה ממיר אמר. אומר, אתה יודע משל למה הדבר דומה? חתן עומד ביום חופתו, אחד מביא לו מתנה, בקבוק יין שווה 10,000 שקל. עולה לחופה, איפה שיש את החופה, כבר מזג, הרב עומד עם הכוס, אומר לחתן, יש לך פה בקבוק יין. אומר לו, מה קרה? חכה למטה, אני ארד. אומר לו, הרי אתה רגיל בשתייה, תיקח את זה. אומר, הוא יגיד, תודה רבה. אומר, ביום החופה, אתה עולה לחופה, אתה מביא יין? מה, אתה מבזה אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, ביום הפורים, מה אתה חושב? שפורים זה רק יין? פורים זה תלמד, תתפלם, תזעק. יש קונה עולמו בשעה אחת, זה יום של פורים. לוותר, כמו שאמרנו, ולשתוק, ולקבל בעזרת השם ברך לחזור בתשובה שלמה, לא לדבר בתי מדרש, זה יותר מכל החיסונים, מכל הדברים, שנחזור בתשובה שלמה רבותיי. זה יציל אותנו. שום דבר אחר לא יכול להחזיר אותנו, להציל אותנו. נזרוק את האייפונים, נזרוק כל המכשירים האסורים, לא לחפש את הילדים לכל מיני אנשים שוטים, לא ללבוש בגדי אישה ודברים כאלה, והקדוש ברוך הוא ירא רוח טהרה ממרום על כולם. אמן, כן יהי רצון, בכבוד כבוד מורנו ורבנו. לימוד התורה ביום פורים, שזה העיקר. ליהודים הייתה הוראה ותורה.